tell me nothing. נראה לי ככה שרים את זה. היא לא יודעת. היי אנשים מדהימים, אני אמילי וברוכים הבאים לערוץ שלי. והיום אני הולכת לעשות מתיחה. אז היום אני באה לבת דודה שלי אורנית ואני הולכת למתוח אותה. אז איך אני הולכת לשבור את היד אתם שואלים? אז יש לי תכונה כזאת, אני לא יודעת אם יש את זה לעוד אנשים, אבל אני יכולה להזיז את העצם שלי מהמקום. אז ככה זה רגיל אצלי, וככה אני מוציאה. אני מקווה שראיתם את זה ברור, וזה מה שאני הולכת לעשות היום. אני הולכת לשבור את היד במתיחה. וזהו, בואו נתחיל במתיחה. יש לה גם ערוץ ביוטיוב, אז הקישור לערוץ שלה יהיה כאן למטה בתיבת המידע. ואנחנו היום הולכות לעשות את אתגר היוגה. אז בואו נתחיל! מתקדמים עכשיו, בואי לא נעשה את זה. אומייגאד, מה זה? הצלע שלך. מה? זה שלך. שנייה. זה אמור להיות כאן. תזיז רגע, דאדי. תזיז את היד. זה בסדר. אמרי זה אצל כולם ככה. זה לא פתאום יצא לך מהמקום מזה שנפלתי, תדעת. תזיזי את היד. אני לא יכולה להזיז. לא, זה בסדר. זה בסדר. איך? איך את יכולה להזיז? אני לא יכולה, זה כואב לי. אורנית, זה לי כואב. כן. אבל רגע, אם... אבל פה... זאת אומרת, תזיז רגע את היד. אני מנסה, אני לא יכולה. תזיז את האחורה. מאם! מאמה! משהו קרה לאמילי. אני לא יודעת, משהו קרה לצלע שלה. לצלע. כן. די, מה זה? איזה זה? אני לא יודעת. עוד את זה אל תיגעי. את יודעת את זה נשמע? אוי אוי אוי, קרה לי משהו. אבל אין לי זמן להחזיק את זה. אורנית! אורנית, איפה את? איפה אורנית? איפה אורנית? אני מושג. אורנית! את פה? בשירותים? לא אורנית, סליחה, זאת הייתה רק מתיחה. זה ככה אצלה בגוף. אם היא פתאום לא שם. כן. היא שם. זה בגלל שפעם שברתי את העצם שלי. את זוכרת? אני שבר. אורנית, את פה? נו אורנית, נו סליחה. בבקשה, סליחה. לא רוצה לסלוח לך, את יודעת? אם את היית עושה לי כזאת מתיחה, את מצלמת את זה? אם את היית עושה לי כזאת מתיחה, שהצלע שלך כאילו נשברה, אני לא הייתי סולחת לך על זה בחיים. אז למה שאני אסלח לך? תגידי לי, את שפויה בכלל?
אורנית, אני מצטערת, סליחה, אני לא רציתי שזה... אור, נו בבקשה, אני ממש מצטערת. אבל למה את מצלמת כל דבר? טוב, אז זה היה כל הסרטון, אני ממש מקווה שנהנתם, ואורנית בסוף סלחה לי, ומזל גדול. אבל אני ממש מצטערת, אני לא הייתי צריכה לכעוס עלייך ככה. ואם אהבתם את המתיחה, תשימו לייק, ואם אתם רוצים כמובן, תירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון, כי כל דבר שווה המון. ועד הפעם הבאה, אל תשכחו להישאר מדהימים, ויאללה, ביי!